אהלן חברים, אני צחי, בוגר מכינת כנפיים. אני וחבריי למכינה רוצים לקחת אתכם למסע קצר שיעזור לכם להבין מה זו מכינת כנפיים. מכינת כנפיים קמה עבורנו, צעירים בעלי מוגבלות פיזית או חושית. צעירים שרוצים לצאת לחיים עצמאיים בקהילה. אם סיימתם תיכון ואתם מחפשים מקום לעשות בו שירות לאומי, או שירות צבאי ולתרום לקהילה, או שכבר סיימתם שירות ואתם מוכנים לבחור מה והאם. ואיפה ללמוד? מה נעבוד? אתם מוזמנים לצאת ולהגיע למקומות חדשים. התוכנית היא רק לכמה שנים. של ליווי והעצמה לחיים שאתם בוחרים. תנאי קבלה ראשון הוא מוטיבציה לחיים עצמאיים. ואם יש בך את הרצון ללמוד ולהכיר את עצמך ואת היכולות שלך, ולהיות עם נכונות להתנדב בקהילה. איזה טבח? אחרי שתתקבל למכינה ותעבור ימי גיבוש ואישור של משרד הרווחה, תוכל לבחור בין שני מסלולים. מסלול דירת קומונה בקיבוץ העירוני, מגוון בשדרות. שלום, אני עדן, בת 19.5 מאשקלון. למדתי באולפנה בירושלים ועשיתי בגרות מלאה. חיפשתי מקום לעשות בו שירות לאומי ולנהל חיים עצמאיים, והגעתי למכינת כנפיים בשדרות. בדירה אנחנו 8 חבר'ה, חלק הולכים לשירות לאומי וחלק הולכים לצבא. אחרי השירות אנחנו נפגשים בדירה, אנחנו אוכלים ביחד כל ערב, אנחנו מבשלים. אנחנו עושים פעילות. אחת לשבוע אנחנו הולכים לשיעור שחייה ולחדר כושר. אני אוהבת את החבר'ה בדירה, אני אוהבת את האווירה שיש מסביב, אני אוהבת את היחס של הצוות. שלום, אני עמרי, ממושב עין יהב בערבה. בחרתי לעשות שירות לאומי ביחידת אופק שבנתיבות, שיטור עירוני. אני גר בשדרות כרגע. אני בא בבוקר עם הנהג של המכינה. בצהריים אני מגיע עצמאית באוטובוס. אני מרגיש שאופק היא כמו משפחה. בחרתי לעשות פה שירות בגלל שהחבר'ה פה הם נורא טובים, נורא כיף. אני נהנה לקום בבוקר לבוא לפה. זה משרה הוויה אחר כך מאוד כיפית לחיים. וזה נותן לי שמחה לקום בבוקר. אם כבר סיימתם שירות ואתם מוכנים ללימודים, אתם מוזמנים לבחור במגורים בכפר הסטודנטים ביחיני. פה אנחנו חיים בשיתוף עם סטודנטים מעמותת איילים, מתנדבים בקהילה ולומדים. שלום, אני עדי פרד, בת 23 במקור בחולון. עברתי למכינת כנפיים כי תמיד היה לי את החלום לעזוב את הבית בגיל 20-21, וכמו שאתם רואים הגשמתי אותו. אני גרה בכפר הסטודנטים של יחיני, לומדת להיות עצמאית ולהגשים כל המטרות שהבאתי על עצמי. כשבפעם הראשונה שהגעתי לכפר זה היה מין ערב גיבוש, ואני נורא התביישתי ולא הכרתי הרבה אנשים, וכולם באו ונורא עזרו לי, וזה נורא הרשים אותי ועשה לי טוב על הלב. החיים בכפר נורא מעניינים. יש הרבה שילוב ועזרה הדדית בין החברים בה. גם הבעלי מוגבלות וגם מי שאינם בעלי מוגבלות נורא ערבים אחד לשני. באמת כיף, ואנשים פה לבביים וחברים טובים, ושווה לגור פה. שלום, אני דביר מעודה, אני בן 23 מרחובות. אני לומד כרגע עבודה סוציאלית, שנה שנייה פה בספיר. לפני שהתחלתי ללמוד, היו לי התלבטויות באיזה תחום לבחור, והמכינה עזרה לי וליוותה אותי בתהליך הזה. במסגרת המכינה ניתן לבחור בלימודי תעודה ולא רק בתואר. במהלך הלימודים קיבלתי עזרה מהמכינה בכתיבת עבודות, בארגון חומר ולמידה למבחנים.
שמאוד עזר לי. אני מאוד שמח שהגעתי למכינה, בין השאר גם בגלל כל הסיוע הזה בתחום הלימודי. לא משנה באיזה דרך תבחר, אתה תהיה חלק מקהילה. אתה תצא להצגות, סרטים או סתם מבלות. זה הזמן שלכם. לחלום. להתנסות. להתבלבל. להחליט. ולחקור. זו הזכות של כולנו! עם רגליים בנעליים. עם שכל בראש, תמצא את הדרך שלך. אל תחשוש. אתה יכול להיות מוכן ובזמן. אתה זה שיחליט לאן.